ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. שזה כפילות. וילך יעקב מבאר שבע לחרנה. תשובה, זה לא רק שהוא יצא, אלא בזה שהוא יצא, זה הייתה לזה השלכה, אומר רש"י, על העיר. מכאן שיציאתו של צדיק מגיד שיציאתו של צדיק מן המקום עושה רושם. זה בזמן שצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא משם פנה זיווה, פנה הודה. פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. וכן, ותצא מן המקום האמור בנעמי ורות. הצדיק הוא מושג מיוחד, מרכזי, של אדם שיש לו השפעה. צריך אנשי משק, צריך אנשי נשק, צריך אנשי אמונה, גם ואנשי רוח. צריך אנשי מעשה, צריך צדיקים. אידיאל גדול, להיות צדיק. אידיאל אפשרי. והצדיק הוא מקרין על כל העיר, גם אצל היהודים, גם אצל הגויים. היש בעץ בארץ ישראל, צדיק המגן על דורו. צדיק גוי, כמובן. יכול להיות צדיק גוי. יש ביטוי, צדיקי אומות עולם, יותר גבוה, חסידי אומות עולם, יותר גבוה, מעיד אני עלי שמיים וארץ, כל אחד זוכה לרוח הקודש כפי המעשה שהוא עושה, בין איש בין אישה, בין עבד בין שפרה, בין ישראל בין נוכרי, רוח הקודש, נבואה. מחלוקת ראשונית. רבי יהודה לוי אומר לא, הרמב"ם אומר תיאורטית כן, אבל מעשית לא. כי לא יצליחו לעלות למדרגה של מוסר וקדושה. כן. מה ההגדרה של צדיק בהקשר הזה? בהקשר הזה, זה מישהו צדיק. הבנת? הנה הוא הבין. המילה צדיק יש לה מובן צר ומובן רחב. מובן צר, צדיק ולא חסיד ולא קדוש ולא ולא ולא. כלומר, אדם
מסילת ישרים, שהוא עושה מה שהוא חייב לעשות. זה נקרא צדיק. מובן רחב, חסיד. כי הרי הפסוק הזה, היש בעץ, צדיק המגן על דורו, לא כתוב צדיק, מי שמגן על דורו כעץ, מובא מסילת ישרים בחסידות. כמו אצל החסידים, צריך לדבק בצדיק. זה צדיק במובן של חסיד. והצדיק הזה, גם באומות העולם, יש לו השפעה. השפעה חינוכית, השפעה נשמתית. אם יהיו הרבה צדיקים בעולם, העולם יתרפא. גם אם לא כולם, אבל הרבה צדיקים. שאיפה של כל אדם להיות צדיק, או להיות חסיד, מה שנקרא במסילת ישרים חסיד. או חסידה, כזה, נעמי ורות. כלומר, רות ונעמי, כשהם יצאו משם, הם כבר היו צדיקים. רות, ודאי. במקום לחזור לארמון המלך, כי הרי הייתה ביתו של המלך, נסיכה. היא הולכת ונסחבת אחרי נעמי. נו, ודאי צדיק. בועז אומר לה, שמעתי על החסד שעשית. אם כי, גם להיות צדיק במובן, לעשות כל מה שהשם מצווה, זה גם מדרגה גבוהה מאוד. חפץ חיים, רב לייב, הגאון רב לייב, בנו של החפץ חיים, הוא היה בוורשה. רוב היהודים בוורשה היו חסידים. פעם אמרו לו, ספר לנו. מופתים. נפלאות וניסים. מאביך. הצדיק העליון. מה אני אגיד לך? רגילים להביא מופתים. צדיק גוזר. רק אנחנו מקיים. השם גוזר גזרה. והצדיק מבטלה. אבל אבא שלי, זה משהו אחר. הוא קיים מה שהשם גזר. מי שמקיים כל מה שהשם גוזר, זה גם צדיק גדול מאוד. כל מה שהשם אומר, הכל, בלי להתחכם, מכל הצדדים, הכל, גם זה. צדיק שמגן על דורו כמו עץ. גם זה פנזי, פנה, הודה, פנה, זיבה, פנה, אדרה. כל הנשמות קשורות. אמרה, ראיתי ספר משונה. שני כרכים, אבים. פרופסור אהרון צייטלי. הבן של הרב הלל צייטלי. מבוא לפרפסיכולוגיה. זה לא קיים. אבל בפנים יש לו פרק מעניין. הטלפתיה אומרת,
היטהרו במחשבותיכם. הטלפתיה טוענת שאפשר להעביר מחשבות מאחד לשני. עכשיו, למשל, העברתי לכם מחשבה, לא, יש גם מציצה טלפתית. למשל, עכשיו חשבתם, מה הוא יגיד עכשיו? אז יש מציצה טלפתית, העברה טלפתית. זה לא קיים. אבל הוא חושב שזה קיים. הוא אומר, הטלפתיה אומרת, היטהרו במחשבותיכם. יש לך מחשבות לא נקיות, אתה מלכלך את כל המוחות של כולם. אתה רוצה ללכלך את המוח שלך, חשבון שלך, אבל למה? של אחרים. עשו הרבה ניסויים, טלפתיה. עלו בטוב. אי אפשר לתקשר עם צוללת, כי המים עוצרים את הגלים. היא מנותקת. כדי להתחבר, היא צריכה להתקרב למעלה, לזרוק אנטנה. אז מפגיזים אותה. אז שמו בן אדם בצוללת, שמו בן אדם בבסיס, והוא שידר טלפתיה. כלום. זה היה עוזר הרבה לחיל הים. מי שיצליח, יודיע לחיל הים, יקבל הרבה כסף. 10% בשביל הישיבה, כי אני נתתי את הרעיון. אבל זה לא נכון מה שאומר על טלפתיה. אבל זה נכון מה שאומר, שאם אדם יש לו מחשבות לא נקיות, הוא גם מטמא את המוחות של אחרים, בגלל חיבור הנשמות. קושיה. למה זה לא נאמר על אברהם אבינו? שיצא, הלך מאור כסדים. לא כתוב היצא. גם יצחק אבינו. לא כתוב היצא. יעקב אבינו כתוב. וגם רות ונעמי. למה? זה החידוש הגדול. שיציאתו של אברהם אבינו עשתה רושם. נו, ברור. אברהם אבינו? הולך בכל קצות הארץ, קורא בשם השם, שובר את הצלמים, נזרק מכבשן האש, ניצל מכבשן האש. מפורסם. שיעקב אבי יצחק אבינו יצא, זה עושה רושם, ודאי. הכירו אותו, חפר בעירות, וסתמו ולא סתמו וכל. אבל יעקב אבינו, מי מכיר אותו? מה הוא עשה עד עכשיו? כלום. איש תם יושב אוהלים. גם הוא בצל של אבא שלו וסבא שלו, שהם אנשים ענקים ומפורסמים. מי שם לב אליו? פה החידוש. שאברהם אבינו עושה רושם, ויצחק עושה רושם, זה ברור. החידוש של יעקב אבינו. עד עכשיו לא עשה כלום. בחברה, בעולם, איש תם, יושב אוהלים,
תלמיד ישיבה, לומד. חצי יום, כולל חצי יום בישיבת אברהם אבינו, כולל חצי יום בישיבה של, לא כולל, היה רווק. בישיבה של רווק מבוגר. 60. למה הוא לא התחתן עד עכשיו? הוא באמצע לימוד. כשהתחתן עם רחל, היה בן 63, כמה יוצא בחשמל? מה? מישהו זוכר? מה? 84. 84. יושב, לומד בישיבה. זה 70 שנה, זה לוקח, 80 שנה, לוקח זמן עד שמספיקים משהו. זה ארוך, ותוספות, ורשי, יושב בשקט. רווק מבוגר בישיבה, לומד. עוד לא התחתן, אבל כידוע, טהור. ראובן, בחורי אתה כוחי, ראשית עוני. טיפת זעון זה הכוח, הזרע. טיפת זרע הראשונה שיצא ממנו זה ראובן. נולד מזה. קדוש, טהור. זה ממש השפעה הנשמתית. זה נשמע מרשי, יציאת צדיק עושה רושם, זה נשמע שיש כאן משהו איכותי אחר, לא שכל ההשפעה נשמתית שיש לכולם והוא עושה השפעה טובה. נכון, אמרתי, גם וגם, גם נשמתי, גם גלוי. זה החידוש, כן? כי הוא היה גם מפורסם. יצחק היה מפורסם. הוא היה מפורסם כבר כשהוא נולד. כי ליצני הדור, יש גדולי הדור, יש ליצני הדור. ליצני הדור זה איתו. אמרו שהוא הבן של אבימלך ושר. והנה זיו עיקונים שלו. ואברהם אבינו הזמין ל... ביום יגמל יצחק, כל גדולי העולם הזמין. כי הוא היה מפורסם, אברהם אבינו. אחר יצחק אבינו, חפר בירות פה, בירות שם. אחר כך בא אבימלך, אומר לו, אומר, למה באת? שנאתם אותי. לא, ראינו שהשם איתך. אבל יעקב אבינו, מה הוא עשה עד עכשיו? כן, קנה את הבכורה. אבל זה לא פרסמו בתפוצת נאטו. כן, קיבל את הברכה. אבל זה במשפחה. מה זה קשור לעיר? שיציאת אברהם אבינו, יצחק אבינו, עושה רושם. פשיטה. החידוש יעקב אבינו. ובאותה הזדמנות, אומר רש"י, גם רות ונעמי יצאו משם. לא היו מפורסמות, נעמי מפורסמת. גם רות לא, אומנם היא ביתו של המלך, אבל לא עשתה משהו, מי יודע מה. יצאו, וזה עשה הרושם. כלומר, הצדיק, כשאנחנו מדברים עליו, הוא לא איש תקשורתי. איך אומרים? לא הצטלמת, לא עשית. לא. הוא איש שקט. יושב בפינה שלו, לומד. גם אחר כך, יעקב אבינו הלך ולמד
בישיבת שם ועבר. אברהם אבינו למד בישיבת שם ועבר. יצחק למד. אמרו לו, שלום, אתה בא להירשם בישיבה. איך קוראים לך? הרמי מסכנים, מסוחרים, אבא שלו. אחר כך רבי יעקב אבינו. גם ללמוד. איך קוראים לך? גם אבא וגם סבא. פה בישיבה יש כמה תלמידים שאבותיהם למדו בישיבה. אבל סבא עוד לא. בעזרת השם. יתר, כן. החיים של יעקב אבינו היו מאוד מסובכים. הכי מסובכים מכולם. הוא נולד בסיבוך. עשיו, יד עשיו אוחזת, יד... יעקב חזד בכבש. ואחר כך הוא צריך לקחת את הברכה, את הבכורה. ואחר כך את הברכה. וגם אחר כך היו הרבה סיבוכים. כי לבן גנב את משכורתו 1,000 מונים, 10 מונים. החליף את משכורתו. אחר כך רצה להרוג אותו. הוא היה צריך לברוח. אחר כך הוא רדף, ורחל, ומתה רחל, ואחר כך דינה, וגם קודם, לאה. זה מתח, ורחל, אין לה ילדים, ויש לה, והיא מתה, ודינה, ובני שמעון ולוי. ואחר כך יוסף ונעלם. כל כך הרבה סיבוכים. אבל הוא נשאר צדיק. עם לבן גרתי, רשי, ותרייג מצוות שמרתי. כמו שהחפץ חיים, הרב ליב, הוא שמר על הכל. הוא נשאר צדיק במצבים המסובכים. וגם רות ונעמי. רות נשארה צדיקה במצבים מסובכים. מה היא צריכה? להיסחב עם נעמי. תישאר פה. לא, הולכת. אז מה היא תעשה? מה היא תאכל? היא מלקטת בשיבולים וכן הלאה. אחר כך נעמי מבקש ממנה דברים קשים, ללכת בלילה אל גורן השעורים. מצבים מסובכים. ואדם, הוא יכול להיות צדיק. בכל המצבים. גם הכי מסובכים שיש. אז רב, זה המעלה. המעלה זה לא במצבים הפשוטים. וריבונו של עולם מסדר לכל אחד סיבוכים אחרים. ואם הוא מסדר, סימן שאפשר לעמוד בזה. אין דבר כזה. ניסיון שאדם לא יכול לעמוד בו. זה לא כן. אדם מחליט, רוצה, לא רוצה. ויעקב אבינו, הצדיק, הוא מקרין בעיר. הוד, זיו והדר. שלושה דברים. מה ההבדל בין אלה שלושה? רש"י לא הסביר, סימן שאין צורך. אבל אנחנו יודעים שיש שלושה. כלומר, הברכה של הצדיק היא משולשת. כי הברכה משולשת בתורה. יעקב אבינו, אנחנו יודעים שהוא לומד באוהל אברהם,
הוא לומד בו אל יצרק, וגם הוא. וכן, זה כבר שלוש. שלושה אנשים באיש אחד. יש גם הברכה משולשת בתורה. המהר"ל הרבה מסביר בפירושו על פרקי אבות. כי הרבה פעמים כתוב שלושה, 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 המון. אז הוא אומר, דבר היפוכו ואמצע. זה השלושה. תורה, עבודה, גמילות חסדים. גמילות חסדים ועבודת השם הם הפוכים. אתה עובד את השם או אתה עושה טובות לאנשים. באמצע, תורה. אברהם, גמילות חסדים. יצחק, עבודה. יעקב אבינו, תורה. הוא האמצע. עכשיו אנחנו כבר יודעים מה זה השלושה. תורה, עבודה וגמילות חסדים. השלושה דברים הוא לומד. על הדין, על אמת ועל השלום. איך זה נדבק דין, אמת, שלום עם תורה, עבודה וגמילות חסדים? לא קשה, אין שם במערב. עוד הרבה הרבה דברים שם. שם שלושה. אז הצדיק הוא מביא גם הוד מצד אחד, גם הדר מצד שני, גם זיו. מקרין, מביא ברכה. זה דבר קשה להבין. בראש של מדינת ישראל, שצריך לפעול וצריך לעשות וצריך ללכת לצבא וצריך לבנות, ובצדק. כל זה צריך. ומי שעושה ובונה ויוזם ופועל, אבל לא מבינים מה הערך של הצדיק. אגב, גם מי שפועל ועושה ויוזם ולוחם, גם הוא יכול להיות צדיק. צדיק זה לא מקצוע. בחוד. זה בכל מצבי האדם. אידיאל להיות צדיק. איך אדם הוא צדיק? כל דבר הוא עושה על פי מה שהשם ציווה. שמה תאמרו מסכן הצדיק. כל הזמן הוא עושה מה שהשם מצווה. והוא מפסיד כל הדברים שיש. כמו שאומר הבחור בישיבה תיכונית, למה בגלל שאנחנו דתיים אנחנו מפסידים? כל מה שכיף אסור, כל מה שדפוק חייבים. ככה הוא שואל. אחרי שהוא גמר בישיבה תיכונית, הוא מתבייש לשאול. אז הוא אומר, כידוע, יש לי חבר, ביקש ממני לשאול, כי הוא מתבייש. אמר לו, הרב חבל, היה יכול לשאול בעצמו, ולומר שזה בשביל חבר שמתבייש. למה? למה אנחנו מפסידים? זה לא פייר. תשובה, אנחנו לא מפסידים שום דבר. דבקות בשם זה גם קדושה. רוממות. נבדלות, כמו שאומר המהר"ל, הקדוש הוא נבדל. וזה גם שמחה וברכה. ראשי תיבות, ייחוד, ברכה, קדושה. יבוק. אברהם אבינו, יעקב אבינו, עבר מעבר יבוק. ייחוד. השם אחד. זה כל מה שמעניין אותי. אני עושה מצוותיו, זה מביא לי גם ברכה. טוב לי, נחמד לי, מוצלח לי, וגם קדושה. ורוממות. אברהם אבין אומר לו המלאך, אתה ידעתי כי הרי אלוהים אתה
ולא חסכת את מנך, את יחידך, אשר אהבת. טוב, מובן. כי כל... אתה ידעתי, קירו לי מטה, ולא חסרת את מנך, את יחידך, ממני. עכשיו אני יודע שיש לך יראת שמיים. ויקרא מלאך השם אל אברהם שנית מן השמיים. ויאמר, בנשבעתי נאום השם, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסרת את מנך, את יחידך, אותו פתיח, קודם כי ירא אלוהים אתה, עכשיו, מסקנה אחרת, נוספת. כי ברך ברך והרבה הרבה את זרעך, כוכבי השמיים וכחול אשר על שפת הים, וירש זרעך את שאר אויביו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקול. יהיה לך ברכה, ותכבוש את כולם, ותשלוט על כולם, ותביא ברכה לכולם. פעם ראשונה, אומר המלאך, קדושה. יראת שמיים. יראת שמיים מסילת ישרים זה לפני הקדושה. פעם שנייה, ברכה. אז למה זה קורה? שאדם מקיים מצוות, והוא לא עושה עבירות, והוא מרגיש מסכן. למה אנחנו מדברים על זה? כי זה המכשול הראשי. בדור הזה, אפשר לקבל אורות התשובה הצהוב. כמו כפי שכתוב בסוף אורות התשובה, בתוספת התשובה, התשובה והשלום. זין כוכבית. אמנם, יש להם דברים רבים שמעכבים את התשובה, ואנחנו חייבים לסליק אותם מקרבנו, להתגבר עליהם בכל עוז, אבל הדבר שהוא המעכב הראשי, שהוא כולל בקרבו באמת את כל שאר העיכובים, עיכוב העיכובים, בייחוד, ממידתה של התשובה הכללית של כל ישראל לכל מפלגותיו, תשובת כלל ישראל, ביחס עם הקשר שעל מהלכה של סמיכת הגאולה הולכת ונובטת אצלם, כלל ישראל של עם ישראל הקם לתחייה, יש לו עיכובים לעשות תשובה. הוא המושג של ציור התשובה מקושר שלו על פי האמת, זיוף של מושג התשובה, רק עם דלדול נפש, עם חולשה ורפיון והנמחת חיים. אדם שעושה תשובה הוא מסכן, הוא ביידיש נבח. נבח בעברית דלדול נפש, חולשה ורפיון והנמחת חיים. בעברית מדוברת חנון. הציור הזה באמת הוא פוגם גם בתוכן התשובה של כל יחיד במידה ידוע, אבל יותר מכל הוא מעכב את התשובה הכללית, שמוכרחת לבוא כעת עם רשמי קווי הגאולה, שבכלל הגאולה, הם האם אנו חייבים להיות אמיצי רוח, מלאי חי ומשתוקקים לסוף הטל של חיים של יצירה עצומה של רעננות. גאולה זה רעננות, גאולה זה טל חיים, גאולה זה אומץ רוח, גאולה זה מילוי חיל, גאולה זה יצירה עצומה. אבל אדם דל, דל קלוריות, דיאט, דלדול נפש, חולשה, רפיון, הנמכת חיים. לך למוזיאון לזקנים מהדור הקודם. לא נכון. זה שקר.
אפשר לקבל אורות הקודש, בית. זה שקר. מה הדבר הזה? הוא חולק על מעבר יבוק. ייחוד, ברכה, קדושה. גם יעקב אבינו. יש לו השפעה עצומה. עמוד שח. העמוד הזה עושה שחמט לטענות האלה. בקטנות הדעת, אם אדם הוא שטחי, מונח ערס פנימי, רעל, שנדמה על ידו, שכל הנתקה מן החול אל הקודש, אדם עוזב את החול, עוסק בקודש, היא דחייה מישות אל אפסיות. חול זה ישות. קודש, אפסיות. כלום. איזה שור נגח, איזה פרה. ואף על פי שההודעה החיצונה מנגדת לזה מצד קבלת האמונה, שמסדת את כל כושל, גם הנשפל וקטנות. אמנם אם תשאל יהודי, יהודי ירא שמיים, יהודי דתי, מה יותר חשוב? קודש או חול? על המקום ידי, קודש. קודש. אבל זה מילים. הוא לא מאמין בזה. אלא ככה צריך לומר, אז הוא אומר, כי הוא אדם ממושמע וירא שמיים. אבל הוא לא מאמין בזה. בכל זאת, בצמיותה של הכרה, של ההכרה, חסר זה היסוד המהיר. זה לא מאיר לו, זה לא ברור לו, הדבר הזה. המזהיר מביא זוהר, אור, את נשמת האדם בתוכיותה, שעל ידו הנשמה תבועה כולה בקרה עליונה, של, שמה? שכל הנתקה מן החול אל הקודש, היא בריחה מחורבן ואפסיות אל היישוב המילוי, והישות הכבירה והיתנה אל חיי החיים ועוצה מקוריותם וזרמת שפתם האומיים אל ידעה המנוחה והעוז. גם בעמוד שין יוד. מהו הדבר הנוטל את טעם החיים מההיגיון העליון? היגיון זה לא במובן של לוגיקה, אלא במובן של הגות, מחשבה עליונה. מהו העניין המרעיל את הנפשות, שלא יחושו את נועם הקודש, את אור השם, ולא יבססו את כל מעשיהם ושאיפות חיים על פיו? למה אנשים לא זוגים יומם ולילה בקודש? למה הם לא ירא שמיים? למה הם לא שומרים מצוות? למה, למה? תשובה, רק אותו הדמיון המתאה. הדמיון מרמה אותם. המראה את הוד האצילות. אצילות, קדושה, צדקות וצורה שוממה. ואת כל המהומה שבחיים. ורצים וקופצים ומארגנים ופועלים ומתראיינים ומבלבלים במוח. וצורה מיושבת ובנויה. זה יישוב. זה בניין, זה שווה, זה בן אדם. אבל הצילות הקדושה, זה סתם קרטון לאוס. משהו השקר היותר מסואב שבעולם. האמירה הזאת, שהקודש הוא חלשוש והחול, זה משהו, זה השקר הכי מגעיל שקיים על פני כדור הארץ, והשקר הזה מרמה את האנשים. ולכן, זה החידוש, שיעקב אבינו, אף על פי שאז
הוא עוד לא כבש את שכם. בחרבי ובקשתי. הוא עוד לא הרוויח מיליונים אצל לבן. שהאיש היה עני. ויפרוץ האיש מאוד מאוד. עוד לא. בכל זאת, לפי האמת, הוא צדיק והוא מקרין על הכל. להיות צדיק, אומר רבי יוסף אלבו בספר העיקרים, זה אוניברסלי. להיות תלמיד חכם גדול, לא כולם יכולים להיות. להיות תלמיד חכם, כולם יכולים להיות. רמב"ם אומר, בהלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה א', כתר תורה מונח, כל מי שירצה יבוא ויקח. אחר כך בהלכה ב' וג' הוא מחליף את הביטוי כתר תורה לביטוי תלמיד חכם. אותו דבר, כל מי שרוצה להיות תלמיד חכם יכול להיות, אבל לא אמרנו שכל אחד יכול להיות תלמיד חכם כמו הרב אשר וייס. זה לא כתוב ברמב"ם. כל הרוצה להיות כמו הרב אשר וייס, כתר תורה הרב אשר וייס, יבוא ויטול. לא כתוב. תבדקו. לא כתוב. אבל להיות צדיק, זה כל אחד יכול. אומר רבי יוסף אלבו, זה פותח את שערי האור, שערי הקדושה, שערי הערך של האדם. לכל אחד. רוב האנשים, פעם כתבתי מאמר, לא יודע אם כבר כתבתי, לא כתבתי. נמצא במיליון טיוטות בבית, שנקרא, האנשים חסרי החשיבות. רוב האנשים הם חסרי חשיבות. הם לא חברי כנסת, הם לא ראש העיר, הם לא סגן אלוף בניטה, הם לא, מה יש עוד כאלה? הם לא. הם אנשים פשוטים. הם לא מופיעים באנציקלופדיה לתולדות גדולי העולם ושאר שוויצרים. הם לא נמצאים. הם אנשים חסרי חשיבות. 99.999% הם חסרי חשיבות. איפה, במה דברים אמורים? בחברה. שאנחנו מכירים, אבל זה לא ככה. לפי האמת, אם הם צדיקים, הם חשובים מאוד. יותר חשובים מכל אלה שמתראיינים כל יום עם זר מיקרופונים. באמת הם יותר חשובים. איפה זה כתוב? בגמרא, פסחים המפורסמת, דף נון, אחד מת, אחרי שהוא מת התעורר, אמר לו אביו, ברוך השם, חשבנו שהיית מת. אמר, הייתי באמת מת. אז תספר מה שראית שם. היית מת, לא יודע, תספר מה שראית שם. מסיפר, זה לא קשור מה שנקרא חוויה חוץ גופית. כשאדם מספר מוות קליני חזר וזה, זה קשקוש. עיין בספר המפורסם נר באישון לילה. אפשר לקבל את הספר נר באישון לילה. זה נקרא חוויה חוץ גופית. ועוד איזה שם דומה לזה ששכחתי.
חוויה, חישוב, חוויה חוץ גופית, no? Out of body experience, O-B-E, לא. חוויית סף המוות. נא, death experience, N-D-E. זה נקרא באנגלית N-D-E. בני אדם רבים שהיו במצב שהוגדר כמוות קליני והתעוררו לחיים סיפרו שחיוו חוויה נפלאה. הם חשו שמרחפים מעל גופם ותיארו את שהתרחש בסביבת גופם ושעת מותם. חיוו עושר, רגיעה ושלוות נפש. גופם הפך לרוחני ושקוף. הם ריחפו בתוך מנהרה, פגשו קרובים אהובים, ישויות זוהרות ועוד. יש שראו בכל אלה התפרצויות אורה מהעולם שלאחר המוות. הפסיכיאטרית השוויצרית אליזבת קובלר רוס אספה עדויות רבות לתופעה זו וראתה בה הוכחה לקיומה האלמוותי של הנפש. בשלב מסוים שיתפה קובלר-רוס פעולה עם מתקשר סוגריים עיין מדיום על מנת שיסייע לכמה ממטופליה לתקשר עם קרוביהם המתים. עבודתה זכתה לביקורת מדעית קשה. הרופא והפסיכולוג דוקטור ריימונד מודי ערך מחקר גדול בנושא וזיהה מכנה משותף רחב לחוויית סף המוות המדווחות. אך גם על עבודתו נמתחה ביקורת קשה בטענה שהשמיט דיווחים שלא עלו בקנה אחד עם תפיסתו המקורית. במקרים רבים, חוויות סף המוות שונות מאוד זו מזו. חלק מהדיווחים מתארים חוויה מופלאה ונעימה, אך לעומתם רבים מתארים חוויה מזעזעת של עינויים על ידי שדים וכדומה. יתר על כן, דיווחים על פגישת בני אדם שמתו בעולם הבא התחלקו לפי אמונות המדווחים. מוסלמים דיווחו שפגשו את מוחמד, נוצרים פגשו את ישו הנוצרי, ולהבדיל יהודים דיווחו שפגשו אברהם אבינו ושאר קדושי עליון. המסקנה העולה מן ההבדלים בין הדיווחים היא שכל אדם מתאר את החוויה בהתאם לאמונותיו וציפיותיו. זאת, ככל הנראה, הסיבה למיעוט דיווחי חוויית סף המוות בקרב ילדים שהיו במצב גופני כזה, כי הם עוד לא יודעים כלום. קשה לראות בדיווחים על חוויית סף המוות הוכחה מדעית לחיים שלאחר המוות. שכן, במחקר שכלל 344 נבדקים שהתעוררו ממצב שהוגדר כמוות קליני, נמצא כי רק כ-20% מהנבדקים דיווחו על חוויית סף המוות, חלקית או מלאה. במקרים אחרים לא דווח על כל חוויה, ואם כן הרי שניתן לראות בכך הוכחה דווקא לאי קיומם של חיים אחר המוות. לשיטתם של אלו המייחסים משמעות לדיווחים אלו, פסיכיאטרים סבורים כי מקור החוויה הוא בהזיות הנובעות מערפול החושים. דיווחים על חוויות דומות ניתן למצוא גם בקרב בני אדם שלא היו במצב שהוגדר כמוות קליני, אלא כתופעת לוואי למצבים שונים. א', הסם קטמין הוא סם הרדמה המפיק הזיות של התנתקות מהגוף וריחוק. מספר מדענים הצליחו לשחזר את המאפיינים העיקריים של חוויית סף המוות על ידי הזרקת הסם לנבדקים בריאים. ב. נטילת סמי הזיה כגון חשיש, LSD ו-DMT. ג. התקפים פסיכוטיים. ד. התקפים אפילפטיים. ה. גירוי חשמלי של אונת הרקה במהלך ניתוח לטיפול באפילפסיה. וב, היעדר חמצן במוח או זרימת דם חלשה, כגון בטראומה לאחר אובדן דם רב, או אפילו באימון טייסים לתאוצה מהירה. זין,
רמה גבוהה של פחמן דו חמצני בדם. ח' לידה. ט' טרנס מדיטטיבי. י' מיגרנה חזקה מאוד. י' א' מצבים קריטיים כמובן רגע לפני תאונת דרכים או בשורה מרה מרופא. י' ב' דמדומים לפני הרדמות. כמו כן יש לציין כי בעלי דמיון או רגש מפותחים נוטים לדווח יותר על חוויות סף המוות. חוקרים שחקרו דיווחים על חוויות סף המוות בקרב אלה שאכן היו במצב של מוות קליני, תלו את התופעה בגורמים שונים. א', פעולתן של תרופות ומשככי כאבים חזקים. ב', כמות גדולה של אנדורפינים המשתחררים במצב זה ומשרים שלווה. ג', גירוי עצבי במוח הגורם לתופעה מראה המנהרה שאור בסופה. ד', היעדר חמצן ברקמות המוח המביא לשמיעת קולות. באשר לדיווחי האדם על שיחות שהתנהלו סביב מיטתו כאשר נחשב למת, במחקר שנערך בשנת תפשין סמך וב, התברר שבבדיקות דימות תהודה מגנטית למדידת התפקוד המוחי, בעברית רגילה FMRI, ניתן לזהות פעילות מוחית עליו שמכשירים רפואיים פשוטים יותר הורו בבירור על מוות מוחי. אבל יש מכשירים יותר משוכללים, רואים שהמוח לא מת. כך שאין כל דבר מסתורי בדיווחים על התרחשויות באותו הזמן. הסבר אחר הוא שאדם אמנם לא שמע דבר, אך איבד ושחזר למפרע את זיכרון ההתרחשויות והסתמכו על מידע שקלט בשעה שהתעורר ומידע שקיבל מאחרים לאחר זמן, עיין ערך זיכרון מדומה. False memory. מקורות Mops D and What? There is nothing paranormal about near-death experience. How neuroscience can explain seeing bright lights, meeting the dead, or being convinced you are one of them? Trends in cognitive sciences. כרך 15, עמוד 447-449. Yes. אבל מה שכתוב במסכת פסחים דף נון, הוא באמת מת. וקם לתחייה. ינס. אמר לו אביו, מה ראית שם? ראיתי תחתונים למעלה ועליונים למטה. כלומר, אנשים שבעולמנו הם נמוכים מבחינה סוציו-אקונומית, שם הם חשובים. ואנשים שפה חשובים מבחינה סוציו-אקונומית, שם הם לא כלום. ולכן, מה שראיתי שם, זה לא היה נכון. כנראה זה תוצאה של קטמין וכל הדברת הזאת. ראיתי עולם הפוך, אמר לו אביו, העולם ברור ראית. העולם שלנו הוא הפוך, שם הוא עולם ברור. יכול להיות פה אדם שמבחינה סוציו-אקונומית הוא חשוב ומפורסם, אבל הוא לא שווה כלום. הוא 0-1 מאופס. יכול להיות האדם שמבחינה סוציו-אקונומית, פה הוא 0 מאופס, אבל באמת הוא צדיק. והצדיק הזה הוא עושה רושם, משרה, זיב והדר וכו' ולכן לא להתבלבל. אם תלמיד רוצה להיות חשוב מבחינה סוציו-אקונומית, אין לנו שום התנגדות, העיקר 10% של הישיבה, אבל לא כל אחד יכול להיות כזה סוציו-אקונומי חשוב, אבל להיות צדיק, כל אחד יכול. עיין ספר נפש החיים, שער א', פרק א', לא יאמר אדם, מי אני, הדל וחדל, למה אני כבר שווה. לא נכון. אתה פועל,
השם אומר על העולם, על החברה, על העולמות העליונים, שריבונו של עולם ברא ממך על העולמות העליונים, מלעולמות העליונים, על ההוויה. זה במובן הרזי, נשמתי. וגם בפועל. מסתובב צדיק, זה משפיע על כולם. באופן מודע או לא מודע. אמר הרב, שכחתי שמו, תלמידו של הרב חרל"פ, הרב זוסמן. היה בכותל הרבה פעמים, היה בקר בישיבה. אמר הרב חרל"פ, אמר בשם הרב קוק, שהוא רצה שבישיבת מרכז הרב יהיו תלמידי חכמים ואנשים קדושים, והוא התאכזב. תלמידי חכמים היו, אנשים קדושים לא היו. אני לא מאמין שהרב קוק אמר את זה, אני לא מאמין שהרב זוסמן אמר, שהרב חרל"פ אמר את זה. הרב חרל"פ לא דיבר ככה, הרב קוק לא דיבר ככה. ובישיבת מרכז הרב היו אנשים קדושים בזמן הרב קוק. לא נכון. אולי לא היו ציונים עם סמל בני עקיבא, או אריאל ועזרא, אבל היו אנשים קדושים. בוודאי, היו. זה לא נכון. אבל מה זה משנה? מה אמר הרב זוסמן, בשם הרב חרל"פ, בשם הרב קוק? אנחנו אומרים שגם כל אדם לומד בישיבה, הוא נקרא ללמוד תורה, להיות תלמיד חכם, כל אחד לפי מדרגתו. מי שיכול להיות, יהיה תלמיד חכם כמו הרב אשר וייס, אבל לא ישכוח, אז 10% מהשיעורים שלו פה. אחד, הוא לא יהיה כזה, הוא יהיה תלמיד חכם קטן. אבל להיות צדיק, בזה, זה בטוח לכל אחד, וגם לכל אחת. רות ונעמי. ואז, רות עדיין הייתה, טוב, זה מחלוקת, אם הייתה יהודיה או גויה. כלומר, באיזה שלב רות התגיירה? בדיוק. טוב, אז ודאי עוד לא התגיירה. הייתה גויה. נעמי ודאי הייתה יהודיה. בכל זאת, ידי. הייתה בזה השפעה. כל זה כתוב ברש"י הזה. וכל רש"י זה עולמות, כן? אנחנו לא מתכוונים בקלונם של אחרים. הלא חשובים זה אתה, אני והוא. אנחנו לא אנשים חשובים מבחינה סוציו-אקונומית. כמה יש לך כסף אותה? עם החולצה הדהויה שלך? איזה דלפון. אנחנו מסבירים שהחברה מזלזלת באנשים הלא חשובים. אבל מה זה בעיני החברה לא חשוב? לא חשוב סוציו-אקונומי. אז הם טועים. זה לא אמת המידה האמיתית. אמת המידה האמיתית, אם הוא צדיק או לא צדיק. וזה פתוח לכולם. זה לא פתוח לכולם להיות חשוב מבחינה סוציו-אקונומית. וגם לא... אבל להיות צדיק זה פתוח לכולם. זה מה שאנחנו אומרים. ההפך ממה שהחברה מזלזלת, או לא מתייחסת, או לא מחשיבה. כי אנחנו חיים בעולם הפוך. אבל בעולם הברור זה לא כך. אז לכן, זו הנחמה הגדולה, שכל אחד יכול להיות צדיק. גם כל אחד יכול להיות חסיד של מסילת ישרים. אבל זה כבר יחידים מצליחים. אבל גם להיות צדיק, זה מה שאמר הגאון רב ליב. הוא לא אמר הוא חסיד, הוא אמר כל מה שהשם ציווה
הוא קיים. נו, כל מי שפה, כל מה שהשם ציווה הוא מקיים, ירים אצבע. ידעתי. יום אחד נתתי שיעור לכיתה ו' ולה' של התלמוד תורה. הסברתי מה זה ענווה, מה זה גאווה. אמרתי, מי שהוא פה בעל גאווה ירים אצבע. כל הכיתה. איזה ענווה. איזה ענווה. טוב, עד כאן.